שלום, בוקר טוב. לא, נראה לי שנעמוד פה. פה, מצוין. כן. שלום, צהריים טובים. נוגה, נבו. אנחנו נספר איך נפגשנו בדיוק לפני שנה. אני אגיד שלפני שנה בשבוע הזה יצא לי, אני מברכת על זה, 3 חודשים בפעם הראשונה והאחרונה בחיי לנהל בית ספר. נספר עליו, אני רק נתחיל עם הענן מילים הזה שנמצא על המסך, שאחרי 5 חודשים משוגעים במרץ 24, אנשי הצוות של מרחב חינוכי כנרת, זה מה שהם כתבו על בית הספר הזה. בית ספר שהוא סלט ישראלי, שקם בצורה לא ברורה תוך 4 ימים, 850 תיכוניסטים, קריית שמונה כמו נבו, וקיבוצים ומושבים מהגליל העליון ועוד חרמון, כל האזור של הגליל המזרחי, 850 תיכוניסטים, 140 אנשי צוות, אני לפחות עד אותו יום לא הכרתי אף אחד מהם, לפני אותו יום. מאותו יום אנחנו בקשרים אדוקים. אז תראו את המילים שיש כאן, הלוואי שמערכת חינוך שפועלת 50 שנה, היו זוכים לקרוא מילים כאלה. הצלחה למרות הקושי, מסגרת חינוכית חיונית, אנשים טובים באמצע הדרך, יירשם בדפי היסטוריה, התפתחות, מתפתחים בתוך מצב כזה. הצליח במצב מורכב מאוד, חוויה מתקנת במערכת החינוך, כותבים מורים שכבר עובדים הרבה שנים, מענה רגשי, לימודי וחברתי. אז נספר לכם על זה קצת, אבל נתחיל איתך נבו. תגיד רגע גם איפה אתה גר וגם איפה אתה. זה לא אותה תשובה. טוב, אז קוראים לי נבו, אני בן 18, אני חניך במכינה קדם צבאית, תבור, בשלוחת מורן ברמת השופט, כבר 1.5 חודשים במכינה, לפני כן למדתי במרחב כנרת, והיה מאוד שנה מאוד משמעותית, מאוד מורכבת, ואני מי שנספר על זה בהמשך. רגע, תגיד איפה אתה גר עכשיו. אני גר עכשיו איפה גרת כל השנה? כן, כל השנה בעצם נדדתי בין מקומות, אני במקור מקריית שמונה, כבר שנה וקצת מחוץ לבית. כרגע אני גר במושבה יסוד המעלה, גרתי לפני כן בטבריה, בשני מלונות שונים, וגם לפני כן בתחילת המלחמה בעפולה, במעונות של המכללה בעמק יזרעאל, ובעיקרון נדדתי בין מקום למקום, משפחה גם, מופרדים, חלקם במרכז, אני ואמא בצפון עדיין, וכן. דוגמה אחת מבין רבים. טוב, אנחנו בדיוק לפני שנה, לפחות המשימה שאני קיבלתי ב-31 באוקטובר 23, זה להקים בית ספר, איפה? במכללת כנרת שלא למדה, עם מי? אנחנו לא יודעים, תחפשו את הילדים, 16,000 מפונים באזור טבריה וכנרת, תנו קצת נתונים, תנו אקסלים, משהו, הגיעו לנו המון אקסלים שאין קשר ביניהם, פשוט התחלנו לאסוף נתונים לבד, התחלנו פשוט לשלוח, הכי פשוט בעולם, גוגל פורמס, תוך 48 שעות נרשמו לנו 1,140 ילדים, וה-850 שאמרתי זה כל יום 850 אחרים, זאת אומרת היה תנועה מאוד גדולה, נדבר על התנועה, מי הצוות שלנו, כל מיני, חלק מורים מפונים שהגיעו וחיפשו איפה להיות, חלק חיילים שהגיעו אלינו, פנסיונרים, מתנדבים, מכולם, כל המי ומי, בתמונה שם על יד הקרוונים שמספר עליהם אחרי זה, רואים אותי יחד עם אורנה ויינברג ששימשה שם כסגנית שלי כל השנה האחרונה, אבל בעצם היא מנהלת בית ספר ממטולה שעובדת במנהלת בית ספר הגומה בגליל העליון, והיא הייתה בשבתון ואחרי שבועיים התחזלש לה השבתון והצטרפה אלינו, להגיד עליה שבמהלך השנה הזאת הבית שלה פעם ראשונה נהרס מטיל ופעם שנייה נשרף מטיל אחר, והיום גם אין לה בית, היא גרה בסחירות במקום אחר, והסיפור של הצוות הוא סיפור ענק, צוות שלא מכיר אחד את השני, שצריך לבנות משהו חדש, עם ילדים שגרים ב50 מלונות, עם משפחות שזזות כל הזמן, כי כל משפחה יכולה להחליט איפה היא גרה, נבו תיאר את הנדודים שלו, נבו בכלל לא סיפרת איפה היית ב7 באוקטובר, גם את זה הרי לא הגעת מהבית לפינוי הזה, תגיד על זה רק מילה, כי זה נראה לי מעניין. טוב, אני הייתי במשלחת בקנדה, בוויניפג, טסנו ב4 לאוקטובר, ונדחה הטיסה שלנו, עד ה17 באוקטובר בעצם חזרתי, והייתי ישר מפונה מהבית, עם מזוודות והכל, בעיקרון המטרה של המשלחת הייתה לחזק את הקשר עם הקהילה היהודית בוויניפג, וחזרתי כאילו למציאות מאוד
מאוד מוזרה, לא כל כך הבנתי, לא כל כך הקלתי. המשפחה, אחים שלי הוקפצו למילואים, וכן, בכל זאת מצאנו את עצמנו בלי פינוי רשמי, אז מנתב"ג לאן נסעת? מנתב"ג נסעתי ישר לעפולה, כאילו, מאותה מזוודה. מאותה מזוודה כמה חודשים, עד שאחי הביא לי בגדים, ושם בעצם גרנו ממש מעונות של סטודנטים. קצת קשה, בעיקרון ישנו מזרונים על הרצפה, הכל מאוד מולתר, זה לא הפינוי רשמי של המדינה עדיין. אבל כן, ניסינו ממש לצמוח מהדבר הזה, ולהסתכל על זה במובן חיובי, אז העברנו את הזמן בהתנדבויות, לעזור לחיילים, אם זה על האש, עם ארגון שנקרא חב"ד בקמפוס, וכל מיני ארגונים שעוזרים באמצע המלחמה, שממש כולם נתרמו למשימה אחת בתחילת המלחמה, והרגשתי גם שעשיתי לקחת חלק, עוד לא הקלתי שאני גם מהחלק הזה שמפונה וחלק מהמלחמה. שרה קודם מגיע לו, באמת. שרה, דיברת קודם על החוסן של הישראלים, אז זה החוסן של הישראלים, כן? אז היינו צריכים בבת אחת להחליט מה תהיה המערכת, מה הפדגוגיה, מה מלמדים, והמורים שאלו מה מלמדים, מורים, אנשי צוות, שאלו מה מלמדים, ואמרנו להם, אנחנו לא יודעים. אין לנו ספרים, אין לנו מחברות, אין לנו עטים. אתם אנשי מקצוע, תפעילו את המקצועיות שלכם. לחלק מהמורים זה היה מאוד קשה, אנחנו מדברים על אוטונומיה בחינוך, לחלק מהמורים זה היה מאוד מאוד קשה, וחלק פשוט עפו על זה, וראו בזה הזדמנויות, נגיד על זה מילה עוד מעט. אני רוצה רגע, נבוא דיבר על הנדודים, אני רוצה לדבר על הנדודים שלנו. אנחנו היינו בקרקע, אני מדברת מהר מדי? חשבתי אנחנו היינו על קרקע מאוד מאוד לא יציבה. נתנו לנו את מכללת כנרת שלא למדה אז, כי זה היה אוקטובר-נובמבר, והמכללות לא פעלו, והתמונות העליונות הן תמונות ממכללת כנרת. בסדר? מלמדים גם בחוץ, תראו, הכנרת ליד זה, איך אפשר בכלל להקשיב? אז בחוץ, עם חבר'ה צעירים שיודעים להפעיל וללמוד בצורה כזאת, והתמונה של בית ספר להנדסה, שלא מותאמת לתיכוניסטים שמפונים מהבית שלהם בשום צורה. השולחן הזה זה היה המשרד שלי, שאפשר לראות בו 4 קומות למטה. שמתי אותו בפייסבוק, אנקדוטה, שמתי את התמונה הזאת בפייסבוק, אז מישהי כתבה לי נזיפה. על פי חוזר מנכ"ל, אסור לשים סולחן ליד מעקה כזה נמוך עם זכוכיות, כי ילדים יכולים לעלות עליו ולקפוץ. אז היא צודקת, אבל זאת לא הייתה הבעיה היחידה שלנו. היינו שם, ואחרי חודש וחצי המכללה רצתה לחזור ללמוד, וכבר התארגנו, כבר התרגלנו, כבר התיישבנו בכיתות הלא מותאמות של מכללה, כבר הסתדרנו עם זה שהמעלית נתקעת כל 5 דקות, כי הילדים משחקים בה, סגרנו אותה, עלינו וירדנו מדרגות 4 קומות בדרך, ואז נגמר הזמן של המכללה. בנו לנו בית ספר חדש, רק שלוקח כמה שבועות לבנות בית ספר עם ממ"דים, ובשבועות האלה נדדנו, למדנו במוזיאון חצר כנרת, שזה המקום שנראה כמו מוזיאון, למדנו בבית ירח, למדנו בעכו, באכסניית נוער, פשוט היינו צריכים להפעיל הרבה מאוד גמישות וזמישות, וכל המילים היפות האלה מההייטק, להפעיל אותם על החיים שלנו. וכשאתה נמצא בתוך החיים עצמם זה מאוד קשה. ומה שעזר לנו זה הידיעה שאין ברירה. פשוט אנחנו צריכים להמשיך, ואנחנו עוסקים בחינוך, ואנחנו צריכים לחייך, ואנחנו צריכים לפתור בעיות מאוד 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 קשות, עד שהגענו בסוף למרחב חינוכי כנרת, שגם נמצא שם היום בפוריה, 36 כיתות צבעוניות בכל מיני צבעי הקשת, עם ממ"דים בנויים לידם. אז זה ככה לנדודים שלנו, אבל זה בעצם ביטוי לנדודים המסובכים של הרבה מאוד אנשים. אתה רוצה להגיד מילה על איך היו נראים הנדודים מהצד שלך? אתה בתור תלמיד ראית את זה, תלמיד י"ב? דרך אגב, לא סיפרנו, לנבו ולי היה התנגשות מאוד מאוד גדולה, ממש אחרי חודש שהתחלנו בבית ספר. אנחנו מדברים ביחד עכשיו, אבל זה היה מאוד קשה, כמעט לא עברנו את זה, אבל את זה נספר בהפסקה למי שירצה. נבו, אתה רוצה להגיד משהו על הנדודים מהנקודת מבט שלך? כן, אז בעיקרון, כן עברנו ממקום למקום, זה היה מאוד מורכב, ובעיקרון לקחו כמה בתי ספר, והבית ספר שלי מקריית שמונה, רובנו, כל מי שמפונה מקריית שמונה והאזור, היה מפונה לכל הארץ, למעל 400 יישובים, גם עד היום. החברים הכי טובים שלי לומדים באילת, בתל אביב, בירושלים, בכל מיני בתי ספר. זה היה מאוד קשה שאין את הסביבה שלך, מעבר לכך גם המורים היו מפונים גם הם, וחלק קטן מהמורים כן השתלבו בבית ספר שלי באזור טבריה.
יש כאלה שהיה להם מאוד קשה להגיע לבית ספר, בגלל שאין את החברים, אין את הסביבה הנוחה, כל מיני קשיים של המלחמה, לא התרגלו למצב שאין בית לחזור אליו, מתנאים קצת יותר קשים, זה בין ארוחה לארוחה אנחנו לומדים, של המלון או לא של המלון, או מאוד מאוד רחוק. לי יש חברים שהיו גרים מאוד רחוק מהמוזיאון וממרחב כנרת, ובעיקרון זו התמודדות ממש קשה שעד היום, נגיד, החבר הכי טוב שלי נמצא באילת, ולא נפגשנו כבר הרבה חודשים, וזה פרוצדורה לקחת טיסה ולנסוע, במיוחד שעכשיו תכף הוא מתגייס, ואני במכינה כל היום, וזה בעיקרון ההתמודדות, מעבר לכך כל התנאים, שהרבה תלמידים לא מגיעים לבית ספר. אז אולי תגיד מילה, על איך אתה בתור חבר עזרת לחברים אחרים לצאת להגיע פשוט להיות שם, לא להישאר במלון, כי מאוד קל להיות להישאר במלון. לגמרי, אז אני ועוד הרבה חברים שלי שכן רצינו להשקיע בשנה הזאת, שנה האחרונה, ליהנות וגם להוציא ציונים מאוד טובים, כי ידענו שזה יעזור לנו בעתיד. ראינו כאילו את ההרגל של לבוא כל יום ואיך זה משפר אותך ואיך זה בונה לך שגרה. אז היה לי חשוב מעבר לזה שיבואו לבית ספר וילמדו, כי בסוף ציונים האלה לא כל כך שווים, אבל לפחות שנחזיר להם את השגרה בחזרה. אז יש לי חברים שהיינו ממש הייתי צריך להתקשר אליהם כל יום, ולהכריח אותם לבוא ולעלות על ההסעה לבית ספר, וכדי שיצליחו ויבואו, שיהיה להם נוכחות ויוכלו לתת להם ציון טוב בסוף. ומעבר לכך זה עוזר מאוד לשגרה שלהם, ואני מרגיש שזה מעשה טוב שעשיתי, ולא רק אני עשיתי, ועוד הרבה חברים שלי כמוני, וזהו. השלט הזה, כשעברנו למרחב חינוכי כנרת בפוריה, לקרוונים שבנו לנו בסוף, זה היה בתחילת ינואר, אז בכיתה י"א-2 שמו את זה על הקיר, סתם A4 פשוט עם טוש, כן? שמו על הקיר כל יום שעובר הבית קרוב יותר. כשפתחנו את הבית ספר אמרו לנו שזה לחודש, אחרי זה אמרו עד חנוכה, אחרי זה אמרו עד פסח, זה עדיין שם. הילדים, המורים, האנשים, המשפחות, עדיין מחוץ לבית, ואנחנו חיים בעולם מלא געגועים, וכל הזמן שכולנו נזכור, שעכשיו בדיוק כשנבו נכנס פה לאולם הייתה אזעקה. עכשיו למי שחי בצפון זה כל 5 דקות, כל הזמן. לזכור את זה שיש המון אנשים שחיים פה יותר משנה, בגעגוע קשה מאוד. דיברנו על הצורך להמציא מחדש, נבו דיבר עליו בתור תלמיד י"ב שרוצה לעשות את השנה האחרונה הכי טוב, הכי כיף, פן, חברים, בגרויות, ולחשוב על העתיד. גם הצוות היה צריך להמציא את עצמו מחדש, וזה רק דוגמה להתמודדות בישיבת צוות. כל מיני שאלות שלא עולות בבית ספר רגיל. למשל, מה קורה כשאני לא מכיר את התלמידים? אני לא מכיר כי כל הזמן יש המון תלמידים חדשים. היינו הולכים עם תגי שם, בחודש הראשון כולנו עם תגי שם. או מה קורה כשכל יום יש לי תלמידים חדשים בכיתה? כי צריך לזכור שמשפחות מפונים גם היום, יש להם את היכולת לעבור מקום כל שבוע, כי יש להם הרשאות והם יכולים לעבור. אז מה קורה? מה מורה עושה עם זה? עכשיו תשמעו, אנחנו בכנס טכנולוגי, נכון? אנשים יכולים להגיד איפה הטכנולוגיה. משהו מאוד מעניין עם טכנולוגיה. בסוף, בשעת השין, בשעת האמת, בשעה שבה אנחנו צריכים לעמוד מול קבוצת אנשים, זה להביא את עצמנו. עם טכנולוגיה, עם מצגת, נגיד שהמצגת לא הייתה עובדת והייתה הפסקת חשמל, עדיין הייתי צריכה לדבר בפניכם. אז המקום הזה, תראו איך שרה התמודדה עם האזעקות, ממש ממש יפה, כל הכבוד, שרה, את יכולה להיות ישראלית. אז המקום הזה שבו אנחנו כל הזמן, הברבורים השחורים שלנו, זה כשאין את כל ההרגלים הרגילים שלנו, ולמשל כשאין טכנולוגיה. יוסי, המנכ"ל של מתח, הגיע אלינו לבית ספר, ממש באחד השבועות הראשונים, הוא אמר, מה אתם צריכים מאיתנו? והוא הציע סל ענק של דברים. ואמרתי לו, האמת, אני אפילו לא יודעת להגיד לך. אז הגיעו מסעיות מספרים ממתח, והציעו לנו להתחבר לכל המערכות של המתחיות, של בתי הספר, אפילו בחינם. רק מה, התברר שכל ילד שרשום, נגיד, נבו רשום בדנציגר קריית שמונה, והם עובדים עם אותה מערכת, אז הוא לא יכול להירשם גם דרך מרחב חינוכי כנרת, וזה לא אותם מורים, בלגן שלם, ולקח חודשים לסדר את זה. אז ברגעים האלה, מה שצריך, זה לחזור למה זה באמת חינוך. עין שנוגעת בעין, בן אדם שנוגע בבן אדם, לב שנוגע בלב. לשם היינו צריכים לחזור. זה חתיכת ברבור שחור בעולם שכל הזמן מתקדם קדימה, אז לזכור את האנושיות הפשוטה הזאת, להתמודד עם בעיות בדרכים אנושיות, ולדעת שאתה עושה, אני עשיתי מלא טעויות, להכיר בהם, ולהיות עם הרבה רגישות וחמלה גם כלפי עצמנו. משהו על הצד הרגשי.
בהתחלה, כשבנינו את הרציונל שלנו, למה אנחנו רוצים שיהיה שם, דיברנו על ליצור בית, ליצור מקום, יש לנו חזון שבנינו אותו לפני שהילדים הגיעו, ב4 ימים שהיה לנו להתכונן. ואמרנו איך עושים רגשי, הדבר הכי חשוב זה להיות עם לב פתוח ולעשות משחקי חברה ולראות את המקום. אחרי יומיים שהתלמידים היו, 100 תלמידים, הבנו שזה לא עובד. לא בשביל זה הם יקומו מהמיטה במלון ויגיעו אלינו. זה הדבר הכי חשוב, אבל זה לא יביא אותם. ואז התחלנו לעשות שיעורי מתמטיקה. למתמטיקה כולם הגיעו. אבל עכשיו איך עושים מתמטיקה וגם מסתכלים על הרגש של האדם מהצד השני. והמורים ואנשי הצוות והיועצות וכל הצוות הענק הזה שגייסנו היה צריך להמציא את עצמו מחדש כל יום ויום, והנה דוגמה. אשת צוות שקיבלה על עצמה לאסוף ילדים שמסתובבים ולא מוצאים את עצמם. והילד הזה, תראו מה היא כתבה, זה ציטוט שלה. את הציור צייר תלמיד בכיתה י"א, שהערכה עצמית שלו ברצפה. הוא הסתובב בחוץ כל הזמן. לאט לאט גיליתי איזה עולם פנימי עשיר יש לו, כמה כישרוני הוא, כמה חוכמה יש בו, רצון ללמוד ולהתפתח ופשוט להיות אדם טוב. רציתי שהוא יראה את עצמו כמו שאני רואה אותו. תראו איזה ציור מדהים, הוא צייר מהטלפון שלו, כי טלפונים יש לכולם, גם בעולם בלי טכנולוגיה. והמקום הזה של דף וטוש ולב פתוח עבד. הצד הרגשי הזה מלווה אותנו גם היום, גם כשאני עובדת בדרום או בצפון, הרבה מאוד בצפון, במחשבה על עכשיו או על החזרה הביתה או על היום שאחרי, הצד הרגשי חייב לחזור לתוך מערכת החינוך. אין לנו ברירה אחרת. מילה על זה, אתה זוכר את התמונה הזאת? זה בפוריה כבר, בנו בית ספר, מסודר, יפה, סוף סוף הגענו למקום שהוא שלנו, ביום השני אנחנו מוצאים כיסא ליד הגדר. כי בני נוער הם בני נוער הם בני נוער, והקונדסויות והשובבויות והדברים שהם על גבול הבסדר והלא בסדר, ושמים כיסא כדי לעבור את הגדר, כי כשיש גדר רוצים לעבור אותה וזה בריא וזה טוב, וכל כך שמחנו לצלם את התמונה הזאת, והיו שם עוד כמה קטעים, אני לא אספר לכם. זאת אומרת, הדבר הראשון שקם בבית ספר הזה זה פינת עישון, אתם יכולים לתאר לעצמכם. תמונה אחרונה. יאללה, תספר לתמונה הזאת. 7 בינואר. בעיקרון כן, זה היה ב7 בינואר, זה היה 3 חודשים אחרי 7 באוקטובר, החזקנו כולם במין טקס לזכר 7 באוקטובר, לציין את זה, עמדנו כולם, כל הבית ספר עם ממש סרט צהוב אחד גדול, והיה לי זכות גם להקריא בטקס הזה, השתדלתי מאוד לקחת הרבה חלק בטקסים של הבית ספר, וידעתי שזה משמעותי ואני יכול לעזור גם בזה, וזה היה מאוד משמעותי. אתה רואה אנשים שאתה לא מכיר בכלל, באמת זה מקום שונה, רגע מאוד מיוחד, גם היה יום כזה מאוד אפור כמו שרואים. זה היה 5 דקות של הפסקה בין הגשמים, וזה היום הראשון שלנו במרחב חינוכי כנרת שבפוריה, בבית ספר החדש. אתם רואים איך הבניינים נראים? לא, אנחנו בחרנו את הצבעים. זה נמצא באזור תעשייה, בין הביג של מלא חנויות עם ארומה, מקום לברוח אליו, לבין חווה של חברת החשמל ליד. כמובן היה צעקות וההורים ולא רוצים ואלקטרומגנטיות וקרינה בסדר, עברנו גם את זה. והחלטנו שלמרות שזה היום הראשון ולמרות שזה בלגן ולמרות שהילדים נכנסו לשער בית הספר ביום הזה, והדבר הראשון שהם אמרו, וואי, הבאתם אותנו לבית כלא. אבל אחרי זה נכנסו לכיתות שהם שלהם סוף סוף, ואז אמרנו ב-11 יוצאים לטקס ומתחברים, זה היה, קשה להגיד את זה היום, אבל זה היה ב100 יום למלחמה, חשבנו שהיא תכף נגמרת, חשבנו שתכף חטופים חוזרים, אנחנו עדיין לא שם, ומאות ילדים ומורים שעומדים ביחד, מדברים ומחזיקים תקווה. בעיניי הסיפור הזה שלנו, שהוא סיפור שמחזיק תקווה, סיפור של סלט ישראלי, סיפור שעוד יש לו עתיד, גם אם ההווה שלו הוא קשוח מאוד מאוד מאוד, ואני, תודה לכם שהחזקתם איתנו את זה, יש לנו עוד המון סיפורים, אבל זה הזמן שיש לנו. תודה רבה על ההקשבה.